יש סגולה נפלאה בקבלה של רבנו הארי הקדוש, הרב חיים פלאג'י, החידה הקדוש, מביא את זה בשו"ת רב פעלים הבן איש חי. דבר גדול ונפלא מאוד רבותיי, שאחרי הלילה של הושענא רבה, שעשינו 7 הקפות, אחרי 7 ימי הסוכה, כל המצווה של 4 המינים של יום יום, האדם עושה חבית ואלה בחית, ולוקח את 5 בדי ערבה, וכתוב שכל השפע, שזה כנגד המלכות, וכל השפע של הסוכה ו4 המינים וכל מה שעשינו, הכל יורד אל המלכות, יורד ל5 בדי ערבה האלה, והסגולה שלהם גדולה ונפלאה מאוד. ולכן אחרי קיום המצווה, אדם ייקח את 5 בדי ערבה וישמור אותם בבית, ברכב. זה סגולה לשמירה גדולה מאוד מפני המזיקים, מפני מרים בישין, צרה שלא תבוא בעם ישראל בעזרת השם. ואפילו כותב הרב, אם אדם יש לו משפט או יש לו איזה צרה כלשהי, ייקח במשך השנה, ייקח את 5 בדי ערבה ויגיד אני והוא הושיע נא, ויראה בזה ודאי ישועה גדולה. תראו מה המעלה של הערבה. גם כותב הרב שהערבה, מביא את זה הבן איש חי, שהערבה יוצא בגימטריה זרע, וזה מי שלא זכה להיפקד בזרע של בר קיימא, ייקח את הערבה, ירתיח את זה בסיר של מים רותחים, ואת המים שלו ישתה, זה מר, ישים קצת שיהיה מתוק, זה סוכר, וישתה את המים האלה, ויראה בזה זרעו כעפר הארץ, זרע של בר קיימא בעזרת השם. אישה שרוצה להיפקד בפרי בטן, תיקח את האתרוג הזה, ותנשך את הפיתם שלו, או תעשה מזה ריבה ותאכל. וגם סגולה לחולה לב, אדם שיש לו חולי לב, כי אתרוג כנגד הלב, יאכל את הריבה של האתרוג, וזה גם כן מסוגל לזה. יש לנו את הלולב, שגם כן סגולתו לשמור אותו סגולה נפלאה מאוד, יש כאלה שאומרים אותו לפסח, לביאור חמץ. והרב כותב, הרב חיים פלאג'י כותב, אם יש לאדם במשך השנה צרה בתוך ביתו, או יש איזה חס ושלום דבר בתוך העיר או בתוך בית כנסת, מה יעשה? ייקח את הלולב הזה במשך השנה, ויעשה איתו הקפות, ויראה בזה ישועות גדולות, ומסלק את כל השדין, כל המרים בישין, כל צרה, דבר, הכל מסתלק באותו רגע. תראו מה זה הכוח של 4 המינים, לא לזרוק, זה נשאר את זה לכל השנה כולה, ורואים בזה ישועות גדולות ונפלאות בעזרת השם, שנזכה לשמחה וברכה והצלחה לכל השנה כולה, אמן כן יהי רצון.